פרופסור בודנהיימר הנכבד, תורמים, חברי הסגל, אורחים נכבדים, בית הספר הגבוה לטכנולוגיה בירושלים זה מוסד מיוחד במינו. עד כמה שאני יודע, זה בית הספר היחיד בארץ אשר מוצא שיש השלמה בין דת לבין מדע, בניגוד לדתות אחרות שמתייחסים בחשדנות למדע, היהדות מקבלת את פני המדע לפנים מהירות. אולי גדול היהודים אז משה רבינו, הרמב״ם עצמו, כפי שאנחנו יודעים, רופא ורופא מצוין, הוא לא מצא שום סתירה בין היותו מורה דרך רוחני לעמו, לבין שמשו כרופא למלאכים ולאנשים אחרים. את המסורת הזו יש להמשיך, מפני שבקרב האנשים הדתיים יש הרבה מאוד כישרונות ויכולות, וגם נטייה לרדת לעומק, לצלול לפרטים, ללמוד, לחשוב. היהדות איננה דת הבנויה על מנוחה. היא בנויה כל הזמן על חקר, על בדיקה, על התעוררות, או כפי שנאמר באנציקלופדיה הצרפתית, היהודים לא נותנים לעולם להירדם. לא נותנים לעולם להירדם, הם לא נרדמים. זה כל הזמן תנועה של התעוררות. העובדה שבית הספר הזה הוא כבר 40 שנה, הוא בירושלים, הוא מלמד גם בנים וגם בנות בנפרד, גם זה ייחוד, מפני שאנחנו צריכים להביא בחשבון את הרגישויות הקיימות בקרב אזרחינו הדתיים. מותר לאדם להיות דתי, מותר לאדם להיות חילוני, אסור לחילונים ואסור לדתיים לזלזל איש ברעהו, אלא צריך לחיות ביחד, כל אחד לפי הדגישים שלו והעדיפויות שלו. וגם התרומה המעשית, בית הספר הזה גילה אנשים שתפסו מקום חשוב מאוד בהתפתחות המדעית והטכנולוגית של מדינת ישראל, וזה נוגע כבר לאלפים אנשים. על כן ביום החג למלות 40 לבית ספר מיוחד במינו זה, אני רוצה לברך אותו, שילך מחיל לחיל, שיגדל, שיתפשט, ויביא עוד ועוד אנשים לספסל הלימודים, לא רק של תורת ישראל, אלא גם של המדע הכללי. איתה בברכות וכל החיים.